יום שבת בעיר האוהלים של גיידמק. תושבי שדרות עדיין נהנים מהאטרקציות במקום. לרבים מהם אין חשש ושמחים משהותם במקום. אנחנו נהנים פה, יש לילדים סידור, יש פה גן ילדים. אך למרבית האנשים הנותרים, המצב בבית עדיין משפיע עליהם ולא מאפשר להם ליהנות. כל קסם שנופל זה מעלה חרדה מחדש. אנחנו צריכים מישהו שישים לנו לב מה הולך בשדרות. אני מוכן אפילו לדבר עם אנשי החמאס שיבואו ישבו איתי על השולחן ונעשה שלום בינינו. אתה תראה שנוכל לחיות יותר טוב מהממשלה הזאת. כאשר נסענו לשדרות על מנת להיווכח בעצמנו אודות תנאי המחיה במקלטים, התוודענו על תנאים מחפירים ונכחנו לגלות כי הממשלה מצידה אינה עושה דבר בנידון. אין פה מים לשתייה, אין פה מים זורמים, אין פה שירותים נורמליים. ובכן, הממשלה לא מטפלת, העירייה לא מתעניינת, והתושבים נותרים חסרי אונים. אני אומרת אם יהיה מקרה יותר מסוכן, מה עושים במצב כזה? אני לא יודעת מה עושים במצב כזה. שולמית איבגי גרה 5 מטרים ממקלט מספר 51, אך למרות זאת אינה מרגישה בטוחה לרדת למקלט בזמן קריאה. יש מקלט לא נקי, לא סגור, עם מנעול, אז איך אפשר להיכנס לשם? בעוד המקלטים דלי התנאים נשארים נעולים, נותרים דיירי האזור חשופים בבתיהם. לפתע, מספר דקות לאחר הצילום, נשמעת בעיר קריאת שחר אדום ונופלת רקטה בסמוך לחלונה של שולמית. כאשר הגענו עם צוותנו אל מקום הנפילה, גילינו כי הרקטה נפלה בדיוק במקום בו עמדנו מספר דקות קודם לכן. סך הכל טיפלנו ב8 נפגעים, 3 נפגעים בגוף, נפגעים קל, והשאר לנפגעי חרדה. פתאום אני שומעת בום, אני ראיתי את כל הבית חשוב, חשבתי זהו. אני לא מאמינה שאני צריכה לחזור למקום הזה. אין לנו שום דבר, אף אחד לא מתייחס אלינו. לסיכום, עם מקלטים בעלי תנאי מחיה המותירים אותם ללא שימוש, תושבי שדרות המפוחדים מוצאים עצמם בורחים אל המרכז הבטוח או מעדיפים להישאר בבתיהם ולקוות לטוב. עד אשר תכבד הממשלה את זכותם של תושבי שדרות לחיות בביטחון, ככל הנראה יוסיפו התושבים לראות בעיר האוהלים של גיידמק מקום מפלט מועדף.